נכון, זה עובד ככה. כשרוצים להסביר משהו, יש שתי דרכים להסביר אותו. או כפי מה שהוא, או באמצעות שמלבישים אותו ועוטפים אותו בכל מיני עטיפות. עכשיו זה עובד כזה דבר. בסופו של תהליך, לפחות מנקודת המבט שלי, בסופו של תהליך, כל מה שאנחנו מדברים, כל ההבנות האלה, אמורות לבוא מעצמם. מה זאת אומרת אמורות לבוא מעצמם? זאת אומרת שהבן אדם לא אמור בכלל יותר להתאמץ לנסות לחשוב בצורה מסוימת. כי אם אתה צריך להתאמץ לחשוב איכשהו, עוד לא הבנת את הסיפור. עכשיו, זה צריך להיות באפס אחוז מאמץ. זאת אומרת, אם, כאילו, זה צריך להיות האינסטינקט שלך, הדיפולט שלך, כאילו שאם יום אחד יקחו לך את השכל, אתה אוטומטית תחשוב ככה. בהתחלה זה לא קשה, אבל זה יפוך להתחיל. לא, לא בכך, לא בכך. לא בכך, בואו נעשה... אז אתה אומר שבעצם גם בן אדם שלא מקשיב לזה... רגע, אני רגע רוצה להסביר. אמא! אמא! איך? טוב, אפשר להמשיך? הנה, תראו, אינסטנקטיבי, זה מלחיץ אותה. זה היה לה הרבה מוס, אני לא יודע, זה היה לה וידאו כזה. על ג'וקי, יש לו וידאו שדיברנו על זה, ג'וקי. טוב, תקשיבו, בוא נמשיך. כאילו היא יכולה להגיד, הכל מאלוהים, הכל לטובה, הכל אסור לעמוד בצורך, היא מאמינה שזה, רק תביא את הג'וק, אין אלוהים, אין כלום, מה? שחד אותו. אתה, אבל איפה אלוהים? אלוהים מביא אותו. איפה? בסדר. אני אמרתי שזה לא בסדר, רק אני, אבל קצת. לא, תראה, הכל מאלוהים, אבל לא קשור, אבל רק קצור להתגב לי. אני מוכנה לקבל, אני אוהבת את כולם בלי תנאים, עד הג'וקים. אני אוהבת את כולם בלי תנאים, אבל עד שזה מגיע אותי, אם זה מגיע אותי, עד כאן. לא משנה, עד, בסדר, אני בעדך. בסדר, יפה, נכון, אני שונא חצי מהעולם. אני חצי מהעולם אני אוהב אותו בלי תנאים, ואת החצי השני אני שונא בלי תנאים. כאילו, למה אתה שונא אותו? בלי תנאים, בא לי לשנוא אותו, אבל אני שונא אותו. כי אם אני אתחיל לחפש סיבות למה אני שונא אותו, אני לא יכול לשנוא אותו בכלל. אז אני אומר, תראה, אי אפשר. בסוף אני לא אשנא אף אחד, צריך גם לשנוא מישהו, נכון? אבל אין לך בלי תנאים. כן, אם אתה תגיד, אני צריך סיבה למה לשנוא, אתה לא יכול לשנוא, כי אין שום סיבה מוצדקת למה לשנוא. לכן בסוף חייבים לשנוא מישהו בלי תנאים. בלי סיבה, כאילו, בסוף צריך מישהו שישנאו אותו בלי תנאים. בסופו של דבר, כל מה שאתה עושה, אתה אוהב ושונא בלי תנאים, כי אין באמת סיבה למה אתה אוהב ושונא, זה תמיד בלי תנאים. עכשיו בוא נחזור מה שהחלטתי להגיד קודם. בסוף התהליך, הכל אמור לבוא מעצמו. עכשיו, לבוא מעצמו, זה יכול לבוא מעצמו רק כשאתה מגיע, רק כשאתה מגיע לאיפוס מוחלט, שזה בעצם שאתה לא יודע שום דבר. זאת אומרת, כל מה שאני מסביר, אל תילחם במציאות, יש גם טוב וגם רע, תחשוב על ההפך של כל דבר. כל זה, זה אולי אפילו יותר גרוע, כאילו אם לא הייתי מסביר את זה, אולי זה אפילו יותר טוב. כי זה חוטא למטרה. כי זה אמור לבוא מתוכך. זה לא אמור לבוא מתוך זה שאתה מבין את ההפך של זה. זה אמור לבוא מתוך מקום שאתה לא מבין בכלל שאתה צריך לחשוב על ההפך של זה. כאילו נגיד שמישהו מכיס אותך, או לא מכיס אותך, כאילו, כל מה שאנחנו מדברים, אמור לבוא מתוך מקום שכאילו אתה אפילו לא מתאמץ לחשוב ככה. אתה כאילו שאם אתה מתחיל... שזה כאילו, זה אפילו לא אוטומט, זה כאילו שבאפס אחוז מאמץ. כן, זה כאילו, זה קודם כל זה ככה, ועכשיו בוא נראה מה רוצים לעשות. כאילו שאתה תצטרך להתאמץ לאהוב, תצטרך להתאמץ לשנוא, אבל הדיפולט הוא אני לא אוהב ולא שונא. עכשיו, הרעיון הוא שכדי להגיע לשחרור המוחלט, רגע, כדי להגיע לשחרור המוחלט, בשביל זה צריך לפרק את השכל לגמרי. כאילו יש שכל שהוא מוקש, וצריך לפרק אותו לגמרי. אתה מפרק את השכל... לא, זה רגש אצלו. יש רגש, יש רגש שהוא מוקש, רגש שהוא מוקש, וצריך לפרק את המוקש של הרגש. עכשיו, איך מפרקים את הרגש? עם שכל, אבל צריך המון, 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 המון שכל לפרק את הרגש, עד כדי כך שכל הרגשות שלך מתפרקים לגמרי, ואז אתה חופשי לגמרי. עכשיו, מה שקורה אצל אנשים, זה ש... עכשיו, בשביל זה, זה המון עבודה, המון מאמץ.
זה יש שני צדדים, יש את הצד של האמת, יש את הצד של האמונה. זה או אמת או אמונה, או שאתה מאמין בזה, או שזה באמת ככה. עכשיו, כדי להגיע למצב שאתה באמת ככה, צריך להתאמץ מאוד קשה. צריך לפרק את כל האמונות, הכל, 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 הכל. עכשיו, אנשים לא מצליחים להבין, עזוב, מקום, זמן, אני, לא אני, זה, עזוב, זה דברים מורכבים מדי, עזוב, זה מורכב. מורכב. זה גם לא בועל בהם. כן, הם אפילו לא מבינים. זה הדבר שיותר חשוב מכל דבר אחר, הדבר שיותר חשוב מכל דבר אחר זה שפעם אחת תבין מה זה שולחן. אתה אומר, מה זה מה זה שולחן? שולחן, אני מבין, שולחן, מה אני צריך להבין מה זה שולחן? מה מפריע לי, זה מה שמעניין. מה? בסדר, יש שני צדדים. אבל אם היה לך שכל, אז הדבר הכי שמפריע לך זה מה זה שולחן. בגלל שאין לבן אדם שכל, אז הדבר האחרון שמפריע לו, אז הדבר האחרון שמפריע לו זה מה שבאמת צריך להפריע לו. אם כבר משהו מפריע לך, זה אמור להיות זה שיש לך רצון. זה אף אחד לא מפריע לו שיש לו רצון. מפריע לו שזה לא כרצונו ושזה לא כרצונו. מפריע לי שהיא בגדה בי, מפריע לי שהוא גנב לי. אמור להפריע לך שיש לך בכלל רצון. זה מה שאמור לך, מה אכפת לכם גנבו לך או לא? מה זה לך? תבדוק למה בכלל אני לא רוצה את זה, זה הבסיס. זה השורש. מפריע לי שאני לא יהיה חולה, מפריע לי זה. מה זה אכפת לך אם אתה חולה או בריא? תבדוק למה אני לא רוצה את זה, זה השורש. עכשיו, אבל אנשים לא מבינים את זה, ואז אתה מתחיל לחקור רצון או רצון, מסתמכים. ואז אני נותן לבן אדם פתרון פשוט, אני אומר לו, טוב, מה אתה רוצה? אני רוצה פתרון קל? יאללה, קח פתרון קל. אז מה שאני עושה, אני לוקח את ההבנה של הלא יודע, של הלא יודע, מכניס אותה לתוך שכל, אומר לך, אין בעיה, אתה לא רוצה לחשוב, אתה לא מסוגל לחשוב בלי שכל, לא מסוגל לשחרר לגמרי. אין בעיה, בוא בשכל שלך, תחשוב שזה גם טוב, וגם רע, וגם אחד. כאילו, לוקח את כל הדברים שאמורים לבוא מעצמם, ומכניס לך אותם לתוך שכל, ואז מה בן אדם עושה? מתחיל להאמין בזה, שזה לא בהכרח רע. כי, וחוץ מזה, אם אתה כבר מאמין במשהו, אולי עדיף שתאמין בזה, למה אולי? כי אולי זה יותר גרוע. כי אם תאמין בזה, תיתקע בזה עם אמונה, ואם לא תאמין בזה, אלא תאמין בהיפוך, אולי זה כל כך הבריח אותך שתתחיל להבין את זה. אבל אני שוב. נכון, אבל לפעמים אם אתה מאמין במשהו אמיתי, אם אתה מאמין שיש לך כסף, אתה לא תלך לעבוד. אף פעם לא יהיה לך, כי אתה מאמין שיש לך. וזה גם אף פעם לא יהיה שבאמת יהיה לך, כי אתה רק מאמין שיש לך. זאת אומרת שיכול להיות שאם הייתי גורם להגיד לבן אדם את ההיפוך בכלל, זה גורם לו כל כך הרבה לסבול, שבסוף הוא מבין שזה בסדר. לא בכלל ההיפוך. אולי אם אתה מאמין, כי רבי נחמן פעם אמר, עדיף להאמין בדבר אמיתי, הוא אומר, אם כבר אתה מאמין, הוא אמר ככה, הוא אמר, עדיף להאמין להכל ולהאמין גם לדבר אמיתי, מאשר לא להאמין בכלל. עכשיו, מה זאת אומרת? הוא אומר, כאילו, עדיף, אם אתה כבר מאמין, אז לפחות תאמין לי. אם אתה כבר מאמין לזה פירוש, לפחות תאמין לפירוש הנכון. עכשיו, אבל הבעיה היא שכשאתה מאמין, אז מתפקשש לך, ואתה לא בזה, עכשיו... לא, לא, ובגלל שכבר אתה מאמין לדבר נכון, חלקית, כי מבחינתך זה תמיד יהיה חלקית, אז כבר פחות רע לך, אז פחות רע לך, אז אתה פחות סובל, אז אתה פחות מחפש את האמת. נכון, יש בזה... עכשיו, מה שאני מנסה לומר, זה כמו שרבי נחמן, זה כמו שרבי נחמן, כן, יש לו כל דבר צדדים, זה כמו שרבי נחמן, בספר ליקוטי מוהר"ן, דיבר דברים מאוד די עמוקים. אבל אחרי הרבה שנים, שהוא דיבר דברים עמוקים, הוא אמר לתלמידים שלו, תראו, אתם לא מבינים אותי, לא יוצא מזה כלום. אולי אני אתחיל לספר לכם סיפורים. ואז הוא התחיל לספר סיפורים, ואז אנשים אמרו, או, תראה, הוא מתחיל לספר סיפורים, איזה נחמד הוא נהיה, זה נכון שאתה מבין את הסיפור, אבל זה הרבה יותר רחוק ממה שאתה צריך להגיע בסוף. זה כאילו, אין בעיה, זה כמו נגיד שאומרים, אין בעיה, הם לא מצליחים במבחן, בוא נוריד את הרמה של המבחן. אומר, אה, תראה איזה יופי, איזה מורה נחמד, איך אני פתאום מבין את הלימודים, איך אני מבין את המורה, אני אפילו מקבל מה במבחן. אבל הוא הוריד לך את הרמה של המבחן, אתה עכשיו עוד יותר התרחקת מהדוקטורט. לדעתי הוא לא הוריד את הרמה. מדבר על העיקרון, עזוב, שכח סיפור, מדבר על העיקרון. אני אומר שלפעמים, אם אתה נכנס להרצאה והבנת 2%, זה עדיף לך מאשר אם נכנסת להרצאה והבנת 80%. כי איפה שהבנת 2%, זה אומר ש-98% אתה עוד יכול להתקדם. איפה שהבנת 80%, זה אומר שאתה לא יכול להתקדם, יכול להתקדם עוד 20%. אבל אנשים, יש להם שכל הפוך, הוא אומר, תראה, עכשיו המרצה נהיה יותר... זה לא מבינים אותו בכלל. זה אני מבין אותו, והוא נחמד, והוא מחייך אליי, אבל אתה לא מבין שהוא, כי אם הוא כל כך דומה לך, אז הוא ישאיר אותך איך שאתה. אתה רוצה לשנות את עצמך, חפש קונטרסט.
עכשיו אני אומר, לא, לא יכול להתאמץ. מה שבאתי לומר שיש צדדים לפה ולפה, אבל התכלית הסופית זה שכל מה שאנחנו מסבירים פה יבוא לא בגלל שזה נראה הגיוני, אלא מתוך זה שלא יהיה לך היגיון. זה בדיוק ההפך של זה. שכל ההבנה זה גם טוב, זה גם רע, זה לא מעניין, זה הכל קשקוש בכלל. מה אכפת לך מה השכל אומר? כאילו יש בכלל מחוץ לזה. כי אם אתה תהיה מספיק, בן אדם יהיה מספיק אובייקטיבי עם עצמו, הוא לא ידע כלום. זה הרבה יותר טוב מאשר רגע. זה טוב, זה לא טוב, זה אולי טוב, זה לא אולי טוב, זה רע. כל הזמן אני צריך לחשוב. זה המון מאמץ. אבל אם אתה אמיתי עם עצמך, כן, זה ככה, לא ככה. רגע, אבל זה גם אחד. לא, אבל זה רגע, אבל זה לא רק אחד. אבל זה גם מפרדות, לא, אבל זה גם אחדות. אבל זה רגע, אבל נכון, אבל רגע, אני גם רוצה את זה, אבל אני גם לא רוצה את זה, אני כן רוצה את זה, אבל אני רוצה לחלקים. רגע, ואיך בסוף אני אחליט, ולפי מה אני אחיה, וכל הזמן סיבוכים. אתה רוצה לצאת מזה? אין בעיה, לך עד הסוף, לא תדע שום דבר ולא תדע לך שום שאלה. עזוב, אין לי כוח לדעת עד הסוף. אוקיי, אז בוא ניתן לך איזה פתרון ביניים. אבל אני בא להגיד שבסוף, לכן מה שאני מסביר, זה הדבר שהכי קשה להבין אותו. למה הכי קשה להבין אותו? כי להבין אותו זה בעצם פשע. כל הדברים בעולם, לא משנה מה צריך להבין, אבל עוד אפשר להבין. מה שאני מנסה להסביר זה...